קריית מלאכי, ערב טוב קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן בכל הברכות כולם, ובכל מילי דמיטב אמן ואמן. קהל קדוש, אהובים שלי, היום בשיעור לעילוי נשמת האחות, מה השם? סיסנש בת ירבוהו. שהקדוש ברוך הוא יעלה את נשמתה בזכות השיעור הזה, מעלה מעלה לגן עדן עליון, והשיעור הזה יהיה כולו לעילוי נשמתה, שתהיה צרורה בצרור החיים, אמן ואמן. שיעור ראשון מתוך שניים שלי הערב יום חמישי. בעזרת השם, לצופים בשיעור הזה בבית, כנראה אצלהם זה מוצאי שבת או יום אחר לפני הפסח. את השיעור הזה כשהכנתי, שקלתי הרבה, בגלל הסיטואציה של איך שנסגר השיעור ובסוף התבטל ושוב חזר השיעור. ואמרתי, מה עד כדי כך יצא רק כזה גדול על שיעור שהכנתי? כי כשסגרתם את השיעור אז אמרתם שזה לא נשמעת איזה אח או אחות של מישהו. ואמרתי, טוב, אם זה אח או אחות של אדם צעיר, סימן שגם היה צעיר. ומה, מאיתנו יודע מה מחכה לו המחר? מה צופן לו עוד רגע? והכנתי שיעור ועבדתי עליו מאוד קשה, ואמרתי, הוא כל כך מתאים לסיטואציה הזו, עד שכל כך היה לי צער שזה התבטל, ובסוף חזר, אז אמרתי, אם הוא חזר, סימן שגם אני צריך לחזור, לבוא ולדרוש את הדרשה שהכנתי. האבן שלמה, הגאון מווילנה, הקודש קודשים מווילנה, כותב בפרק י' ב', כותב, שלושה דינים עוברים על האדם עד שיבוא לגן עדן. כולנו מאחלים פה אחד לשני שיהיה לך חיים גן עדן, ומי ייתן ונשמתנו תגיע לגן עדן, ומי ייתן שנהיה יום אחד כולנו בגן העדן. אז זה לא רק ברכה נכונה וטובה שנברך אחד את השני, אלא זה ברכתו של אדם הראשון שכל חייו רצה לחזור לגן העדן. אומר התנא דבי אליהו, כשגירש אותו הקדוש ברוך הוא מגן העדן, כל רצונו היה לשוב לגן העדן. ומתי שווים לגן העדן? שבעצם עוברים ומתקנים את כל מה שפגמנו ועברנו בחיים. בין בגלגול זה, בין בגלגול קודם. איך אני יודע מה עברתי גלגול קודם? אני לא יודע מה עברתי גלגול קודם. אומר הגר"א הקדוש, על ידי שעובר ניסיונות, או יש בו מידות רעות שאותם צריך לתקן. הניסיון שאתה עובר, המקום שאצלך קשה לך, הקושי שאיתו אתה מתמודד, המידה שהיא כבדה עליך, זה בעצם התיקון שלך מגלגול קודם, והתיקון שלך בעולם הזה, כדי לנסות להגיע לתיקונך השלם לקראת העולם הבא, ועד שמגיעים לעולם הבא, יש גיהנום גן עדן שתשב בגן עדן, כי יש מקום יותר ראוי מגן עדן, וזה העולם הבא, שזה בעצם נצח בעולם הזה. אומר הגר"א הקדוש, שלושה דינים עוברים על האדם עד שיבוא לגן עדן, והוא יום הדין וגהנם והמת מוות, כמו שאמרו, דמלאך המוות ואחר כך יבוא לגן עדן. אומר הגאון מווילנה, משהו שכל אחד פה צריך להחדיר לראש שלו, כן? גם אם זה נשמע מפחיד, אתם רואים אנשים מתים יום יום. חוויתם חוויה של בחורה צעירה הולכת בגיל כזה צעיר. כל אחד והסיבות שלו, כל אחד והמקרים שבעקבותם הוא כבר לא כאן איתנו. אנחנו לא אנשים שנשאר כאן לנצח. אנחנו לא יודעים מה סך חיינו בעולם הזה. אפילו דוד המלך שכל כך רצה לדעת מתי הוא ייפטר, השם לא גילה לו. רק בסוף השתכנע לגלות לו את יום מיטתו, שזה יום השבת. אבל לא יודעים מה יום המיטה. אומר הגר"א הקדוש מווילנה, מה הכוונה? שמלאך המוות בא בלי שאתה תשים לב. הוא בא ברגע אחד. הוא לא עושה לך הכנה. זאת אומרת, מה זה אומר לי האדם הפשוט? שאני חי בהרגשה שאני לא ימות היום, בטח לא מחר, ואני אגיע לגיל מאוחר, ואני לא בכלל מבין שגם אם אני יודע, חושב ומרגיש, יש אחד שיודע את היום של המיטה שלי, שאפילו אי אפשר לרמוז לי. כי אם דוד המלך לא נרמז לו, אלא רק יום שבת, לכן דוד עשה סעודת מלווה מלכה. למה עשה סעודת מלווה מלכה? כדי לשמוח שהוא עבר עוד שבת, זאת אומרת שיש לו עוד שבוע לחיות. אז הוא כל כך שמח שיש לו עוד שבוע לחיות, שהוא עשה סעודה, הודיה לקדוש ברוך הוא. אבא, יש לי עוד שבוע.
אני יכול עוד 7 ימים לעבוד אותך. ומי יודע מה היום שלנו? לכן המדרש אומר, כל יום שאדם חי זה סעודת תודה. כל יום שאדם חי זה להגיד תודה. כל יום שאדם יכול עוד לעבוד את הקדוש ברוך הוא זה להגיד תודה רבה להשם. אתה לא יודע מתי יגיע היום שלך. ושוב יום אחד לפני מיתתך. לכן אומר הגאון מווילנה, יש 3 דינים העוברים על האדם עד שיבוא לגן עדן. והם יום הדין. לכל אחד מאיתנו יש את יום הדין. גם הגאון מווילנה מחלק את ימי הדין. מה זה ימי דין הוא מחלק אותם? אבל יום הדין. אז ודאי שלכולי אלמה, לכל הדעות על הגאון מווילנה הזה, יום הדין, הכוונה שלך, יום הדין זה היום שבו נפטרת. זה יום דין, כי אם לא היה את הדין, אז לא היה צריך לדון. ואם אני צריך לדון אותך, זה כי יש דין עליך. ואם יש דין עליך, אז מברכים עליך, ברוך, דיין, האמת, ומברכים את זה רק על אדם שנפטר ויצא מהעולם הזה. אז אומר הגאון מווילנה, זה דין. איזה יום? הוא יום שאדם נפטר. יש עוד דין, והוא הגיהנום של האדם. הרבה אנשים אומרים, אל תגיד לי גיהנום, זה מפחיד אותי רבותיי, מי שמכיר אותי, אני לא קיצוני, ואני לא בא להפחיד, אני בא לקרוא וללמוד איתכם ביחד תורה, שאם היינו לומדים מזה הגאון מווילנה, זה ללמוד עליו, זה 120 שנות חיים, רק ללמוד מי היה הבן אדם הזה. קודש הקודשים, לא בכדי, קוראים לו הגאון. היה גאון עולם. היה קודש קודשים. היה משהו שאי אפשר לתאר אותו במילים, ואני לא רוצה להתרכז כרגע במי היה הגאון, אלא בתורתו שהשאיר לנו כאן בחיינו ללמוד על יום מיתתנו, במיוחד על יום הדין. מה זה הגיהנום? אז הגיהנום בעצם, בואו נרקח שנייה את השיעור. זה מתנה. הגיהנום זה מתנה. תראה, כשאדם אין לו כסף, והוא לא יכול להרשות לעצמו לרכוש מוצרי ברזל חדשים לפסח, כן? אני לא רוצה עכשיו להיכנס להלכות פסח, מה מותר, מה אסור, מה הדין. זה לא שיעור הלכות לפסח, אבל כולם יודעים שבפסח אין דבר כזה בטל ב-60. אין דבר כזה בטל ב-60. אפילו גרגיר חמץ נפל לסיר שלם של קילומטר על קילומטר, בטל כל הסיר. שלהבדיל ביום רגיל, בטל ב-60, שאם יש לך סיר עם 60 טיפות, וטיפה אחת מתוך ה-60 נפל בה לתוך הסיר בשר, נפל טיפה של חלב, אז בטל ב-60, אותו הטיפה, 1 ל-60, כן? גם המיטה וגם השינה זה 1 ל-60, אבל לא ניכנס לדין הסודות של בטל, לכל העניין של 1/60, זה לא השיעור שלנו. ומה אני רוצה להתמקד פה? מה זה גיהנום? מה גיהנום? גיהנום כאלה, איזה גיהנום, מסתרף! רבותיי, גיהנום לפי התורה, באמת זו מתנה לאדם. נכון, היא מתנה כואבת, אך היא מתנה. פשוט לעבור את המתנה הזאת, זה לא פשוט. למה? אני רוצה רגע להסביר לכל, במיוחד פה העדה המיוחדת שאני אוהב אותה, אהבת נפש גדולה, העדה האתיופית, שמי שמכיר ועוקב אחרי השיעורים שלי, זו עדה שיקרה לליבי. אני גדלתי עם העדה הזאת, זו עדה קדושה וטהורה. זה עדה שאני אצלם לפחות פעם בשבוע, ואני גאה בכך. זה עדה שכולה אהבה ויראת שמיים, השתבח שמו לעד. ואמרתי את זה שלא לקטרג בראשון לציון, שהייתי בשיעור בלייב השבוע ביום שני, גם בקהילה הקדושה הזו אמרתי, שתסתכלו על הסבא שלכם והסבתות שלכם, איזה קדושה, מה המדינה הזאת עשתה ב-20-25 שנה, שהעדה הזאת היא בין האחרונות שעלו לכאן, איך המדינה הזאת, הערב רב, נדבק בנו, כסובין, לא יוצא מאיתנו הערב רב הזה, שנדבק בכל מי שעלה לכאן, בנו ממקומות של מוסלמים ונוצרים, ואנשים ללא דת וללא לאום, ובסך הכל אנשים שאין אפילו אמונה בקרבם, והחזקנו בתורה שלנו, חלמנו להגיע לארץ הקודש, ופה בקודש נדבק בנו החול, נדבק בנו התומה. וכמה צריך להשתחרר מזה, זה שיעור הבא שלי בחולון היום. אז מה זה גיהנום? גיהנום זה מתנה. שאתה רוצה לתאר ואין לך אפשרות כלכלית. ואתה רוצה להכשיר את הרשת של המנגל, לצורך העניין, כן? בכלל, שתדע. אתה רוצה להכשיר רשת של מנגל. אז מה אתה עושה? אתה צריך להגיע למצב של ליבון. מה זה ליבון? ליבון זה אש מאוד חזקה. שאתה לוקח איזשהו כלי מסוים, כי אי אפשר להחזיק את זה ביד,
ממש עם כמו חכה, ואתה שם את הברזל בתוך הלבה הרותחת של האש, ואז האש עושה פעולה שמלבנת את הברזל. זאת אומרת, היא מנקה אותו מכל מה שהיה דבוק בו, או הוא בלע אותו. בכלי חרס ידוע שכבולעו, כך פולטו. זאת אומרת שכמו שהוא בלע, ככה פולטים אותו, ואת זה עושים כמובן בעגלת כלים. אבל אנחנו לא נכנסים עכשיו ללחות ביום יום ופסח, זה לא השיעור שלי, לא להתבלבל. בסדר? אז מה המטרה שהגיהנום הזה עושה? הוא בסך הכל רוצה להוציא מהברזל את הקליפות, את השאריות, את התומה, את הדברים שלחדש אותו, להחזיר אותו לשורש שלו. מה השורש של הברזל? ברזל טהור. ואז כשאתה רואה את הברזל בתוך המדורה, הברזל הוא כבר לא בצבע של ברזל, הוא גם לא בצבע כחול או אדום, הוא כולו לבן. כי מה קרה לברזל? הוא התמלא בשכבה כזו, שמרוב שהוא נשרף כליל, אתה השארת בו את השורש שלו. זה כמו אדם עכשיו אוכל כבש על עצם, הוא אוכל את כל הכבש, מפרק את הכבש עד שנשאר העצם, לא נשאר בשר. המטרה של הגיהנום, של האש, לא להשאיר שום דבר על, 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 על הרשת. ואז אתה מוציא את הרשת, והיא לבנה. ומה זה לבנה? אתה שם את היד, נגמר, אתה נכווה, אתה אין רמה של חמש. ואז מה עושים אותו ברזל שהוא התלבן? רוצים להחזיר אותו לצבעו הטבעי. לוקחים אותו ושמים אותו בנהר שנקרא נהר דינור לצורך העניין. אצלנו שוטפים את זה במים, שמים את זה בתוך איזה דלי, קודם כל מורידים את הלבן שמנו, וגם שוטפים אותו שיהיה ראוי להשתמש בו מחדש. אז כמו ששורפים כלי מסוים כדי לתאר אותו, ככה שורפים את הבן אדם, ובעצם לא את הבן אדם, את הנשמה של האדם, לנקות אותה מכל האבונות והחטאים שעליהם לא עשתה תשובה. זה החידוש הגדול של הגאון מווילנה. זה שטעית בחיים, אחי, גם אני טעיתי, גם אני טועה, אני כנראה גם אתאה, אבל זה לא אומר שאין לנו תשובה לעשות. אין לנו אפשרות לחזור בנו מהטעויות. ההפך, אם אתה עושה טעות ואתה עושה תשובה על הטעות שלך, אם אתה עושה אבון ואתה עושה תשובה על האבון שלך, אם אתה עושה עבירה ואתה מיד עושה תשובה על העבירה שלך, על מה שעשית תשובה, אין לך גיהנום. כי התשובה היא מעל כל העולמות ומעל כל הדינים ומעל כל העונשים. אז על מה הגיהנום? על דברים שלא עשינו תשובה עליהם. שבעצם זה מתנה. כי אי אפשר להיכנס לגן עדן מלוכלך. אתה יכול להביא לפסח רשת מלוכלכת? לא, אתה הופך להיות בגדר חמץ. אתה מחמיץ את העיקר. אתה לא יכול. אז מה אתה צריך לעשות? לשרוף את הברזל. אתה צריך ללבן אותו. כן, וגם לא לכל הדעות לגבי ברזל. אני אמרתי, זה לא שיעור הלכה, לא לגבי כל הדעות, לא לכולם, לא מסכים עם זה שברזל אפשר לבן אותו לפסח, וצריך להביא ברזל חדש, ושיהיה לייחד אותו לחג הפסח. כן, אני, עוד פעם, יש שמקילים, מי שקרא קצת את מרן הרב עובדיה, אני שוב אומר, זה לא שיעור הלכתי, רק בכלליות להסביר לכם מה המטרה של גיהנום. המטרה של הגיהנום היא לשרוף ממך את כל החטאים שלך, לנקות ממך את כל החובות שלך. ואז, כמו המים, יש נער שנקרא נער דינור. מה זה הנער הזה? זה נער המתאר. מה זה נער המתאר? כל אדם לפני שהוא נכנס ליום הדין, הוא הולך לטבול במקווה. אישה, לפני שהיא הולכת ליום גדול וקדוש עם בעלה, היא אמורה לטבול במקווה. גבר ידוע שאנחנו לפני ראש השנה, יום הכיפורים, לפני שבתות, מנהג חסידים, מנהג חסידות חב"ד, מנהג חסידות ברסלב ועוד כאלה, עושים מקווה כל יום, ויש כאלה בוקר, אחרי שקמים בבוקר ולפני השינה. למה? מקווה זה מקום מתאר. אתה יוצא תינוק חדש. יש למעלה גם מקווה. זה נקרא נער דינור. שאי אפשר להיכנס לגן עדן, אם אתה מגיע עם לכלוך קטן עליך. ואפילו אחרי שעברת ליבון, אמרנו ליבון צריך שטיפה במים. מה זה שטיפה במים? נער דינור. אתה טובל, הנשמה, טובלים אותה, ואז טהור ונקי וזך, בלי עבירות, בלי שיגידו, זה החטא, זה עשה, אתה נכנס טהור ונקי, כצדיק לגן העדן. אז זה בעצם הדין השני של האדם בעולם. ולצערי, אני לא רוצה להרחיב בעניין הגיהנום,
כי יש כאלה שיורדים לגיהנום ולא עולים מגיהנום, בתנאי שלא עשו תשובה. ועל זה אני כן קצת רוצה, ושזה באתי יותר נכון, קצת לדבר. איזה עבירות עושה אדם שיורד לגיהנם ואינו עולה מהם? הגמרא מביאה, וגם הראשית חוכמה, ועוד הרבה ספרים עם מוסר ויראה כותבים. אז הראשית חוכמה מביא על זה בקוביה מתוקה מאוד שמה, ואומר, מי הם על הגמרא? מי הם שיורדים לגיהנם ואינם עולים ממנו? הם שלושה אנשים. המכנה שם רע לחברו. מה הכוונה המכנה שם רע לחברו? אז דנו בזה רבותינו. אם אני עכשיו קורא לך יוסי הצבאי, האם זה מכנה שם רע לחברו? לא. שוב, אפשר לחלוק על מה שאני אומר, אני מביא ראיות מכל מקום, אני פשוט, זה לא שיעור עכשיו עם ראיות, וזה לא שיעור, זה כמו קיצור שולחן ערוך. אני אומר, ואת כל מה שאתם רוצים בפנים ללמוד, אשלח לכם מי שרוצה את החומר, עם כל הסעיפים והראיות והמקומות הכתובים. אבל כן, אומרים רבותינו, אם עכשיו אני אומר לך, יוסי הצבאי, וזה משבח אותך, זה עוזר לך לפרנסה שלך, יוסי צבאי? צבאי, צבאי, איך הוא צבאי טוב? אני אומר לו, כן, ברור. מה עזרתי לך עכשיו להתפרנס? עזרתי לך בפרנסה שלך, שיבחתי את המעשה שלך. אבל אם אני אומר, יוסי, הקצן, אני מה עשיתי? אני השפלתי אותך. או שחס ושלום, אני גרמתי לך לאבד את הפרנסה שלך. וזה נצור לשוני מרע, ושפתי מדבר מרמה. זה כבר מתחיל להיות כבר אבונות חזקים. אבל עד שמגיעים לאבון שעליו מדובר, המכנה שם רע לחברו. מה זה מכנה שם רע לחברו? מכנה שם לחברו, כתוב. מי שנותן כינוי לחבר שלו. אומרים רבותינו, לא, אל תגיד המכנה שם לחברו, המכנה נותן כינוי לחברו. אלא מכנה ברע. הוא אומר לו דבר שעושה לו רע, ובזה שהוא נותן לו כינוי שרע לו, בזה אין לו חלק באלוקי ישראל. הוא יורד לגיהנום והוא לא עולה. למה? קידנתי בזה ארוכות בשיעור באשדוד, שיותר קשה דיבור ממעשה. יותר קשה להגיד לאישה שיש לך אף גדול ומגעיל, יותר מאשר לשבור לה את האף בבוקס, תאמינו לי. ישבתי עם נשים שקיבלו מכות בידיים, וארור הגבר שמרים יד על כל אדם בעולם, בפרט על אשתו, ארור אותו גבר, ארור, לא פחות, לא אני קיללתי, ארור, אבל ארור אותו אחד שלכלך על האיבר הזה שהוא שבר לאשתו, שהוא משפיל אותה שיש לה אף גדול. למה? כי ישבתי עם נשים שעברו השפלה שקראו להם אף קרנף ואף אפיפון, ויש לך אף של העוף ממנו. ועברתי גם שיחות עם נשים שבעלה נתן לה בוקס לפנים ליד האף, והיא אמרה לי, זה בסדר, יש לו לב טוב, הוא נשמה טובה, הוא קצת קריזיונר, ברח לו, אבל הוא אף פעם לא יפגע בי והוא תמיד יגן עליי, ברח לו. אבל זאת שאומרת שלבעלה בורח כל הזמן פגיעה מילולית, היא לא שוכחת. למה? כי פגיעה מילולית הרבה יותר קשה מפגיעה פיזית. פיזית עוברת. פיזית, אתה הולך לרופא, זה עובר. מילולית זה בנפש, זה חריטה שלא עוברת. שאתה מכנה שם רע לחברך, שאתה קורא לו בכינוי, ואתה אומר לו לצורך העניין, איציק הגמד, אז אתה בעצם מבייש אותו. והוא כל החיים הולך מבויש. שלומי הכבשה. למה? כי יש לו שיער מטולטל ומקורזל. אז הוא כל, אתם יודעים מה זה ילד שבגיל קטן קראו לו על השיער המקורזל שלו כבשה? אתה יודע מה זה? אתה יודע איזה הרגשה זו? עכשיו לכולם בקטעה שלו יש שיער חלה כמו של ברד פיט. והוא בן פורת יוסף, יש לו שיער סקוטשי. שיער של באמת עם טלטלים של... אתה יודע מה זה ילד שגודל שכל החיים עושים לו, בא לבית ספר, אומרים לו, אתה יודע איזה ילד מסכן זה? אומרת הגמרא, המכנה שם רע לחברו, יורד לגיהנום ואינו עולה. למה? כי הקדוש ברוך הוא עושה צדיקה, הכל מידה כנגד מידה. וילד או בחור או אדם, כל נפש של אדם, שעובר גיהנום רוחני, גיהנום נפשי, זה גיהנום נצחי עד יום מותו. לכן גם הגיהנום שלו הוא נצחי ואין לו תחייה. לכן יש לדעת.
יש שלושה ימי דין. היום שקוטפים אותך מכאן, היום שאתה עולה מכאן, היום של הגיהנום שלך, אבל גם לגיהנום יש סוף, כי כמו לחיים האלה יש גם סוף. אבל יש שלושה אנשים של הגיהנום שלהם אין סוף. זה המכנה שם לחברו, נותן כינוי לחבר שלו. אף פעם אל תכני את החברה שלך בשם גנאי או כינוי. אף פעם אל תקריא לה בשם שיבזה אותה. אספר לכם משהו, שאולי קצת יגע לכם בלב הטוב שלכם. יש לי בחור שזכה להביא רק בנות לעולם. ויש לו 4 בנות. הוא שהיה צעיר, הייתה לו חברה שהם לא הסתדרו, בלשון המעטה. והוא היה מבזה אותה, והיה משפיל אותה, היה מתעלל בה בנפש. היא אמרה לו, אני אסלח לך בתנאי אחד, פשוט שתעזוב אותי. שתבינו, אני מדבר איתכם על בחורה שהיום בערך אני לא מכיר אותה. אני מכיר אותו. שתבינו שאני מספר לכם בהדות נאמנה אחרי שהוא נשבר בשיעור שלי באשקלון. פשוט נשבר, לב נשבר ונתקה. הוא בא וסיפר לי שזו האמת, הוא לא רוצה לסלף אותה. הוא לומד הרבה רבי נחמן, הוא לומד הרבה ברסלב. והוא לומד שמי שמתוודא בפני תלמיד חכם, הסברתי שאני לא תלמיד חכם מראש, ואני לא כלום. אני אפילו לא אברך פשוט. אמרתי לו מראש, אני לא ראוי לשמוע. אבל אם אתה רוצה לשתף אותי, באהבה. אבל לא מתוך ידיעה שאני אהיה תלמיד חכם או מישהו. אני כלום שבכלום. אני אפילו לא אברך פשוט. הלוואי הייתי. הוא חייך וסיפר לי. אמרתי לו, בסדר, קודם כל מה שאמרתי לך זה אמת. שנית, אתה רוצה להגיד, תגיד. אז אמרתי, תשמע, אני מכיר אותך הרבה שנים. רק תשמע אותי, כי אני חייב לפתוח זה בלב שלי. אתה כל כך מדבר על זה, ואני רוצה להגיד לך שעברתי את זה. ובוא תשמע, בוא יום אחד תספר גם. פשוט אני מספר לכם את זה היום, כי כשהכנתי את השיעור הזה, הוא מאוד, הוא לא קרוב אליי, אבל הוא מאוד קרוב לליבי היום. אז התקשרתי לו, שאלתי אם אני יכול לספר את זה ברבים, כי אני אף לא מספר עד שלא מבקש אישור לספר ומקבל. אמר, כן, תספר, היום כבר אין, זה בסדר. הוא מספר לי שהוא באמת היה משפיל אותה, הוא היה אובססיבי אליה ברמה מטורפת. הוא חולה, לא 100 כזה. הוא אומר, זה הבעיה שלו, יש לו בעיה בכם, הוא יודע, הוא אובססיבי. ואז היא החליטה שפשוט תעזוב אותי בשקט, והיא עזבה אותו בשקט, והוא עזב אותה בשקט. ואז אחרי 3-4 חודשים שהוא גילה שיש לה מישהו חדש, אז הוא פשוט פתח עליה את הפה. הוא אומר, הרב, זה מה השם שנתתי לה? בכל מקום שהלכתי, אמרתי שאת השם שלה, אמרתי לו, מה זה ההם? אמר לי, לא מה שאתה חושב, הרבה יותר גרוע. אומר, לא היה מקום שהם מדברים איתי עליה, הייתי אומר, פלונית, זה השם שלה. אומר, תשמע, אני קצת גדול ממך בכמה שנים. אני בן 47. אני התחתנתי בסוף, בגיל 23. שזה היה איתה, הייתי בן 17-18 עד גיל 21. אני אחרי שנתיים התחתנתי, הרב. אני בן 47, יש לי 4 בנות. הרב, אני נשבע לך, שככה יהיה לי טוב. אין לי נחת משום בת שלי. הבת הגדולה שלי, בת 24, 23. הילדה הכי קטנה שלי, בת 16, 15. אין לי נחת משום ילדה שלי, יש לי 2 בנות, אחת מכורה לסמים, השנייה מכורה לאלכוהול וסטלות. הבחורה השלישית, הבת השלישית שלי, הבת השלישית שלי, זה בת שהתחתנה בגיל 18, התגרשה בגיל 19, התחתנה בגיל 20, התגרשה בגיל 21. דרך אגב, היא הבכורה שלי. והבת הקטנה שלי, הילדה בת 15, הרב, אני לא מאחל לאף אחד. זו ילדה שלא מוצאים איזה מחלה יש לה. אבל ילדה שכל היום, ממיטה למיטה לספה, יש לה חולשות, עייפות. הילדה הזאת לא קמה על עצמה. הילדה הזאת כבר שנתיים לא במסגרת לימודית. הרב, עד כדי כך, זה המכות שמקבלים על מי שעושה רע לאחרים? אמרתי לו, הרבה יותר מזה. אתה עוד במצב מצוין.
אתה עוד במצב שאחרי 120 שלך אתה עוד תבין שבעולם הזה עוד היית בגן עדן. כי המכנה שם רע לחברו, המכנה שם לחברו, יורד לגיהנום ואינו עולה אחי היקר. תחיל לפקוד מה אני צריך לעשות. מה אני צריך לעשות? אמרתי לו, לשון הרע, הכפשה, זה כדור שלג שמתגלגל ואתה לא יודע איפה הוא נגמר. אבל שהוא נגמר, הוא נגמר גדול וכואב. הוא נגמר בומבסטי, מכה בלב, מכה שאין לה תרופה, אמרתי לו. קהל קדוש, זו דוגמה אחת מיני רבות שמה שאני עובר עם קהל, עם ישראל היקר. ואני רוצה להגיד לכם, שמי שרוצה להציל את עצמו מגיהנום, אל תכנה שם לאנשים, אל תקרא לאף אדם בכינוי. אתה יכול להגיד, עמית, איש הבריכות, זה ישבח אותו. אתה יכול להגיד, רותם, האינסטלטור, המתוק. תוסיף לזה תמיד מילה טובה, שלא ישמע גנאי. כשאתה קורא לאיזה איציק, איש הזבל, ההפך, תגיד, ההוא ההוא המפנה, השפעה, שאם לא הוא, כל הרחוב היה מסריח, כפר עליו, איזה איש מתוק הוא. כשאתה אומר שם של משהו, כשאתה מכנה אותו בשם, תשבח את השם שלו. תעלל את הכינוי שלו. תגדיל אותו בכינוי שלו. זה מותר. אבל חס ושלום, לתת לו כינוי שישפיל אותו ויבזה אותו וירמוס אותו ויגמור את השם שלו, אתה גמרת לו את החיים. כי טוב שם, משם אין טוב. בעולם הזה הולכים, לא שמני הולך לפניי, או השמן שלי רודף לפניי, אלא שמי הולך לפניי. למה שמי הולך לפניי? כי אם השם שלי הוא טוב והולך לפניי, אני יכול ללכת אחריו. ואם אין לי שם טוב והוא הולך לפניי, לאן אני אלך? אף אחד לא ירצה אותי. אז מהיום נזהר יותר אהובים שלי לכנות שם לאנשים. הדבר השני שיורד לגיהנום ואינו עולה, מה הוא? אומרת הגמרא הקדושה, יודעים מה? אחרי המכנה שם רע, מה הדבר השני? הבא על אשת איש. מי שבא על אשת איש, הוא בעצם אין לו אפשרות לעלות מגיהנום. ושוב, אני חוזר ואומר, גם לצופים בשיעור הזה בבית, זה הכל בתנאי שלא עשה תשובה. אם עשה תשובה, ועשה תשובה אמיתית מהלב, עם דמעות וחרטה ווידוי וקבלה לעתיד ועזיבת החטא ותשובת המשקל. אם עשה את זה לפי הרמב״ם, ארבע שיטות, לפי רבנו יונה, בן גרונדי, בשערי תשובה, זה חמש חלקים עיקריים וכל ההסבר בספר עמוק ביותר שצריך ללמוד אותו. הכל בתנאי שלא עשת תשובה, אתה לא עולם, אבל אם עשת תשובה, כן, אשת איש, אי אפשר לתקן את האבון הזה, אי אפשר לתקן אותו, אבל אפשר לעשות עליו תשובה. זהו, ברגע שהיית עם אשת איש, היא אסורה עליך ועל בעלה. גמרת לה את החיים. אבל אפשר לעשות תשובה ולפקוט עליו, ויום המיטה מחפר. אבל אי אפשר לתקן את זה. זה דברים שאי אפשר לתקן. זה כמו רצחת מישהו, תעשה תשובה, תתחנן להשם, תבקש סליחה, אבל לא תחזיר אותו עכשיו בזה שאתה תשובה. הוא כבר בקבר. ככה גם הלשון הרע. תעשה תשובה על זה. אבל תקן את זה כבר אי אפשר, אתה כבר גמרת את השם שלו. לכן אשת איש, מי שהיה עם אשת איש, חס ושלום. חס ושלום. אפילו אישה פה, אני מבקש ממכם, בכל לשון של בקשה, אני עובר את זה עם בחורים שבאים אליי ומספרים לי שיש איזה מישהי שמטרפת אותם. מישהי שאומרת לו, לא, אני מחכה לך, לא, אני אהיה רק שלך, לא, אני רוצה רק אותך, והוא נשוי. איך את לא מתביישת? איך את מהזה ללכת עם גבר נשוי? אבל אין דבר כזה, איש אשת, נכון. אבל מוסרית את עושה מעשה יותר גרוע מגבר שהולך עם אישה נשואה. לכן, גבר שחס שלום, חס שלום, לא ליפול בדבר הזה, לעשות תשובה אם חס שלום נפלנו בזה. לעשות תשובה שיום אחד, עם כל האיסורים שנעבור בעולם הזה, זה מתגמד לעומת הגיהנום שתרד ולא תעלה משם. להיזהר באשת איש,
להיזהר בכל אישה בעולם, במיוחד באישה נשואה, אל תתחיל את הדיבור איתה, אל תתחיל לדבר איתה, אל תתחיל את השיחה איתה, אל תתחיל את המוציפוצי, ואל תתחיל את הפלירטות הקטן איתה, ואל תתחיל את הנחמדות איתה, אישה נשואה, אישה של גבר אחר, אתה לא יודע ממילה כאן, מילה שם, דיבור כאן, דיבור שם, זריקת מילה שם, משפט שם, משפטון כאן, אתה לא יודע לאן תגיע. כי שבעה פתחים כשבעה ימים יש לאדם, וכל הפתחים האלה הם אלה בעצם שדרכם יוצאת נשמתו, משם פורחת הנשמה, וזה העיניים שרואות, זה הפה שמדבר, זה האף שמריח, איזה ריח יש לך כפרה עלייך, איזה ריח היא מלא, אני מרחוק מסניף אותך, חיים הוא, שיהיה כלב, אישה נשואה, והאוזניים, שניים, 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 אחד, שבע פתחים, כנגד שבעה עולמות, שבעה מדולות, לא רוצה לבלבל אתכם. להיזהר באשת איש, להיזהר בגבר נשוי, להישמר, להישמר בכלל, מידת הקדושה והצניעות והטהרה של האישה, שהיא לא רודפת אחרי גבר, או מתחילה עם גבר, או מרשה לעצמה לדבר עם איזה גבר. תורידי את העיניים, תשמרי על הכבוד הנשי שלך. אתם תשמרו על הכבוד שלכם, על הכבוד של הנשים שעומדות מולכם, תעשו כבוד. בין היא בתולת ישראל, בין רווקה, בין גרושה, בין נשואה. בעיקר נשואה, אישה של גבר אחר. לא, אני מרחם עליה, היא עוברת ממש קשה בבית, בעלה, מה זה זבל רבנו? אני עושה מצווה שאני מחל מדבר איתה, אני שומע את הכאב שלה. אתה עוד תגיד מצב שאתה נופל איתה, ואתה כבר גרמת לה, ואולי להתאהב בך, היא כבר מרוב הסבל של הבית, היא עוד רצתה לתקן, היא כבר לא רוצה לתקן בבית, היא רוצה כבר לתקן את זה איתך, אתה הרי הפנצ'רמאחר המתקן פנצ'רים. היא הנבלה שכמוך. והשלישי שיורד לגהנם ואינו עולה, זה מי שהלבין פני חברו. המלבין פני חברו יורד לגהנום והינו עולה. למה? שאתה מלבין בן אדם. דיברנו מקודם על הגהנום. מה הגהנום עושה? מלבין. מה זה מלבין? שורף אותו בכזו רמה שאדם לא היה יכול לעמוד במשרפה הזאת. ולא רק שאתה שורף אותו, מילא היית שורף אותו. היית לוקח מצית, היית שם לו דלק ושורף אותו. אז 10 דקות, רבע שעה, לא יודע כמה להזיק מעמד, רבע שעה שרפת אותו. הדין שלך מאוד קשה, אבל אתה יודע מה? זה רצח. על רצח יש עוד חלק לעולם הבא, אז את התשובה. אתה עוד יכול להיכנס לגיהנום, אתה יכול להתנקות, להגיע לגן עדן, אתה יכול לפקוט על זה, טעית, היית בשעת לא יודע מה. אבל אם הלבנת פני חברך, מה עשית לו? אתה שרפת אותו ולא השארת עליו שום קביעה ושום סימן. הוא כל החיים הולך שרוף חי. ואתם יודעים מה זה בן אדם הולך שרוף חי? זה בן אדם שרוף חי מת. וזה מת לא גיהנום או לא רגע. זה גיהנום נצחי עד יום המיתה. כי הוא מחכה למות והוא לא מת. הוא מבויש ורוצה למות והוא לא מת. הוא כולו מכונס, כולו מתבייש, כולו סגור. כולו מולבן, לבן, זה המלבין, זה הרקת אותו והוא חי. כי אדם שנפטר, מלבינים פניו, מתבהרים פניו. זהו. מה שעושה את האדם עם צבע על הפנים, עם יותר צבע כהה על הפנים, זה אדם שזורם בו. שאדם כבר לא זורם בו, הצבע שלו מתבהר, כי אין לו זרים אדם. ושאתה מלבין מישהו, אתה הורג אותו. אתה גורם לו להיות לבן, מבויש, חי, מת מהלך. לא, אבל אמרתי לו את האמת, רבנו, אני שמת. אבל אתה פגעת בו. אתה הלבנת אותו. וצריך לדעת מתי לדבר. אם זה לבד, זה לא הלבנה. מחלוקת, מחלוקת. מחלוקת בעניין הזה. בסדר? רשב"ם, רמב"ם, מחלוקת גדולה בעניין הזה. הרמי קומרנה מביא, מחלוקת גדולה בעניין הזה, יש הגאון מווילנה על זה, לא באבן שלמה, במקום אחר. מחלוקת מאוד גדולה, מחלוקת מאוד גדולה, אז יכול להיות אפילו פגיעה מאוד קשה שבגדר של הלבנת פנים. כן? כמו שאמרתי, גם על העניין של כינוי, גם פה, המלבין פני חברו ברבים. יש שאומרים, המלבין פני חברו מספיק, לא צריך רבים. עצם זה שהלבנת אותו, עצם זה שביישת אותו. אבל בסדר, זה מחלוקת, אבל אנחנו לא צריכים להיזהר מזה בכלל, בסדר? אז יש 3 דברים
שיורד לגיהנום ואינו עולה. אז ככה למדנו ששלושה דינים עוברים על האדם עד שיבוא לגן עדן. והוא יום הדין. דנים את האדם. במה דנים אותו? ממיתים אותו. לוקחים אותו מכאן לאן? ביום שהוא נפטר מיד עולה ליום הדין, לתת דין וחשבון על כל מה שעבר בעולם. וזה בעצם דין הראשון, זה היום, הפעם הראשונה שהוא עובר דין. הדין השני זה הדין של גיהנום. תקופת הזמן בגיהנום, המדור בגיהנום, בשפה שלנו, על איזה חום שמים אותך, באיזה רמת מדורה שמים אותך, לאיזה תקופה צולים אותך, וככל שיותר פגמת ועברת, ואתה ממש, המנגל שלך, הרשת הייתה ממש מתונפת, וממש קשה להוריד את זה, אז מעלים את רמת החום ורמת הזמן, עד שילבינו אותך. ולכן, זו הזדמנות של כולנו בשיעור היום פה ללמוד, שבשביל לא לעבור את הליבון הזה, הגיע הזמן שנעשה תשובה. למה? כי מי יודע מתי ניפטר? מי יודע מתי נלך מכאן? מי יודע מתי מגיע היום שכבר ניסע מכאן? מי יודע מתי יגיע המסע שלנו לעזוב פה את העולם הזה? אני עכשיו עולה לאוטו, אני יודע מה יהיה איתי? אני מתכנן עכשיו את השבוע הבא, ובעוד שבועיים, ועוד שלושה, ויש לי שיעור, אני טס למיאמי באוגוסט עם שיעור. מי אני יודע אם אני אגיע לזה? מאיפה אני יודע? אני משער, אני רוצה, אני מאמין, אני יודע, אני עושה למען השם, אני מאמין שאני אגיע לזה. אני יודע אם אני אגיע לזה? ואם חס ושלום, אני לא יודע מה עובר על כל אחד ואחד פה, מה עברנו, מה עוברים, מה אנחנו חוטאים, פושעים ועושים, אנחנו יודעים? לא. על כל דבר שאתה עשת פה תשובה, אתה תשלם על זה ימים, לילות, שנים, על גבי שנים, בגיהנום. תעשה תשובה על כל עבירה שלך. תעשה תשובה על כל מידע שלך. למה תלמיד חכם אומרים, אל תשפוט אותו, אל תדון אותו, אל תדבר עליו, אל תלכלך אותו, למה? תלמיד חכם, מה הוא? אפילו עושה עבירה. אתה רואה אותו עושה עבירה? דע לך, תלמיד חכם, אפילו נפל באיזה נפילה קטנה, לא משנה איזה נפילה, מיד עושה תשובה. למה הוא תלמיד חכם? הוא יודע את הערך של התשובה. תשובה זה מיד אבא סליחה. אבא טעיתי. וככל שאדם יצרו גדול יותר, ככל שהוא אדם גדול יותר, כך יצרו גדול יותר. על אחת כמה וכמה. ככל שאתה רואה צדיק יותר גדול ואדם יותר קדוש, אז היצר שלו הרבה יותר גדול. למה? כי יצרה רוצה לקטוף ולקחת רק מהטובים. לכן מיד, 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 כל דבר בחיים, בין את הכי צדיקה והכי קדושה, נפלת בדיבור, מיד תעשי תשובה, מיד איך לתקני את זה, מיד תגיד לקדוש ברוך הוא סליחה. שמה לא נצטרך לעבור, מעבר ליום של הפטירה שהוא דין, לעבור גם את הגיהנום שהוא דין גדול. והמת מוות. מה זה המת מוות? כמו שאמרו, דנפיש. מה זה? המת המוות. מה זה המת המוות? מי יודע להסביר לי פה, לסיכום של השיעור הזה, מה זה המת המוות? מי יודע להגיד לי מה זה המת מוות? יש מי שרוצה לעזור לי? רבנו רוצה ככה, אתה נראה לי מהענבה, אתה לא רוצה להגיד כלום. הלאה, מה זה המת מוות? מי רוצה לעזור לי? מי יודע מה זה המת מוות? אתם רוצים שאני אענה לכם? אתם לא רוצים לעזור לי, בסדר. לא, אתם יודעים, תחשבו רגע. נו, תנסו, נו. יפה, אימה, אימה זה פחד, נכון? שאומרים לך סרט אימה, מה זה? צחוקים? לא, זה צרחות, כל הסרט. נכון? פחדים. מה זה המת המוות? מה זה המת מוות? פחד של מה? אוקיי, יפה מאוד. מה עוד התשובה? נו, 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 נו. איך? יום המיטה אמרנו. יום הדין, הגר"א אומר זה יום המיטה. הגיהנם זה הדין השני עד שהולך לגן עדן. את זה גם אמרנו. הנה, סתכל. שלושה דינים עוברים על האדם עד שיבוא לגן עדן. והוא יום הדין וגיהנם ואימת מוות. מה זה אימת המוות? מה זה אימת מוות? זה דין. זה שלושה דינים. איזה שלושה דינים עוברים על האדם עד שיבוא לגן עדן? זאת אומרת, אתה צריך לעבור שלושה דינים. איזה דין? אתה צריך למות בשביל להגיע לגן עדן? אתה צריך לעבור גיהנום כדי להגיע לגן עדן? יש כאלה שגם צדיקים עוברים גיהנום. דקה, שתיים, שנייה, על משהו קטן שעשו בחיים. בסדר?
אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב, ולא יחטא. אז צדיק עושה חטא קטן, מה חטא קטן שלו? שהוא אכל איזה משהו והיה בו איזה תולעת קטנה והוא לא שם לב. לא אשם. אבל גם על התולעת הקטנה הזאת יש לו גיהנום קטן. למה? להגיע נקי וטהור לגן עדן. מי שלא נקי וטהור, לא יכול לשב בגן עדן. אז אמרנו, יום המיטה, להגיע לגן עדן. גיהנום כדי להגיע לגן עדן. מה זה אימת המוות? תענו לי. אתם חייבים לעלות על זה. מי יענה על זה? יקבל מני סוכריה. בדעת. הלאה. הזדמנות אחרונה. קהל קדוש, 45 דקות שיעור כזה מתוק. ואתם לא הבנתם מה זה אימת מוות? באמא שלכם. מה השם שלך צדיק? מרת. מרת? מרת. מרג? איך? ברק. ברק. אני עכשיו גם מבין שאני גם לא שומע טוב, השתבח שם עולם. אני חושב שאני רק לא רואה טוב, הוא גם לא שומע טוב. ברק, מה החיים שלי? מה אתה אומר? מה זה אימת מוות? אימה מיום הדין? שים לב מה אני קורא לך, בסוף הרי אמרנו שהשיעור הזה אנחנו רוצים לעשות נחת רוח לאחות. אנחנו מה, תראה, אני שוב חוזר על זה, נתן רמז, אני רוצה שתעלו על זה לבד. אני רוצה, אתם הייתם קשובים מאוד יפה בשיעור הזה, השתבח שמולד, באמת, מגיע לכם ציון 95-100. באמת, תקראו להורים באספת הורים, נגיד להם שאתם הייתם תלמידים מצטיינים, השתבח שמולד. אני שמח בכיתה הטיפולית שלי, בן פורת יוסף. באמת, השתבח שמולד, היה צריך פה סייעת, בן פורת יוסף. באמת, השתבח שמולד, ילדים טובים, לא הוציאו טלפונים לבד כמה פעמים לצלם או לכתוב משהו, בן פורת יוסף. השתבח שמולד. אבל הייתה לי כוונה מאוד חזקה בשיעור. היה לי כיוון בשיעור. אם מישהו יחזור שנייה אחורה לשיעור שלי, איך הקדמתי אותו, אמרתי, אני רוצה להטיב עם הנשמה של הנפטרת, אני רוצה להכין את עצמנו ליום הזה שלא נהיה כאן. הקדמתי הקדמה מאוד חשובה. שנייה, למי שרוצה לענות, שנייה. ואז אני בא ומסיים את השיעור, בעצם בפרק י' ב' של הגאון מווילנה, שבסוף הוא אומר בפרק, ואחר כך יבוא לגן עדן. זאת אומרת, כולנו פה רוצים להגיע לגן עדן, נכון? את זה כבר סיכמנו. יש כאלה רוצים להגיע עדן בן זקן אולי, לא יודע. אבל אנחנו רוצים להגיע לגן עדן. אנחנו לא מחפשים הופעות, אנחנו רוצים את ההופעה האמיתית. את הוואו, את הגן עדן האלוקי. בשביל להגיע לשם צריכים לעבור שלושה ימי דין, שלושה מקרי דין, שלושה דינים. הם יום הדין שאתה נפטר. אי אפשר להגיע לגן עדן בלי זה. היום השני, היום שקובעים לך מה סך הגיהנום שלך. שאחרי הגיהנום טובלים אותך כביכול בנהר, לא כביכול, טובלים אותך בנהר דינום וטוב לגן עדן. אבל יש עוד משהו שהוא אחד מהשלושה, אימת מוות. ועל זה אתם חייבים לענות לי, אני לא אעזוב אתכם היום. אחרת הציון שלכם יהיה מספיק, בלתי מספיק או מספיק בקושי. הלאה, ואני אקרא להורים שלכם לבוא אחרי השיעור סתם. הלאה, מה זה אימת מוות? למה הגאון משאיר את זה אחרון והאם זה, מה זה? הרגע לפני גן עדן אימת מוות? הפחד שעדיין פטר טוב ברק אהוב שלי, מצוין. הלאה, עוד תשובות. קהל קדוש, היום זה... חיי, תקשיבו, 45 דקות לימדתי, עכשיו זה המבחן, כולה שאלה פשוטה. מה זה אימת מוות? מה הקשר אימת מוות? לא, תנסו, זה בסדר, קחו את הזמן, יש לכם דקה. מה זה אימת מוות? מצוין, יפה, מה את אומרת? אני לא יודע מי שאמרה, אני... שמעתי, אבל שמעתי. שמה? לא יודעים מתי זה יקרה. יפה, הלאה. יפה מאוד, מה אתה אומר? הגיל שמה? אבל אמרנו בתחילת השיעור, מי יודע מתי הוא ימות? אולי עוד דקה? בסדר, זה הדין שצריך לעבור לפני גן עדן? אימת מוות? הלאה, חבר'ה, חצי דקה על השעון. אימת מוות. מה זה פשוט? ממש. אני לא ראיתי יותר פשוט מזה, השתבח שם עולד. מפחדים מהמוות, ממש פירוש יפה לאימת מוות. הלאה, זה כמו להגיד, הוא נסע במהירות. מה אתם חושבים? הוא נסע מהר. זה השתבח שם עולד.
כל הכבוד, צדיקות אתם. הלאה, יש לכם 20 שניות. אימת מוות. נתתי יותר מדי. מידות. קל קדוש. הגאון מווילנה כותב, אימת מוות זה ההמה, לא רק היום הדין שאתה מת. זה שאתה חייב למות כדי לגן עדן, אתה חייב למות. יום הדין, זה... אתה מת, שופטים אותך, זה יום הדין, מה זה אתה מת? אתה נפטר מן העולם, מה זה נפטר? נפטר זה לא מת, מת זה על שונאי, על לא מי שמישראל. מת זה כמו כלב, הוא מת. אדם הוא נפטר. למה הוא נפטר? זה כמו שאומרים לך עכשיו, הבנקאי שלי התפטר, מה אתה מבין? שהוא עבר למקום אחר או הוא עדיין חי, נכון? אבל הוא מחפש את עצמו. אנחנו נפטרים, לא מתים. אנחנו פשוט עוברים מכאן למקום אחר. יש כאלה שעדיין מחפשים את הזמן. אז מה זה יום הדין? יום הדין שאתה נפטרת ואתה מגיע לדין, למשפט. המשפט אדם רואה את כולו. ואחרי המשפט שזה יום הדין, יש לך את הגיהנום שנשפטת, שזה עוד דין, זה עוד רעידה, זה עוד מסרפה גדולה. מה זה אימת המוות? אומר הגאון מווילנה, אימת מוות זה ההמה הזאת שבאים לקחת אותך. זה אחד הרגעים הכי מפחידים של האדם בחיים שלו. זה אחד מהרגעים, זה מה שאמרתם, זה מה שאמרתם. כל מה שאמרתם ביחד. אל תתווכחו, זה מה שאמרתם. רק רציתי קצת לראות את התשובות, לראות כמה הם... אימת מוות זה היום הכי אימה שיש לאדם. זה פחד אימים. זה פחד מוות. שאומרים לך פחד מוות, לזה מתכוונים, להמת מוות. פירוש הגאון מווילנה, ובזה אסיים, שמכל פחדיו אשר ראה בחייו, הוא חשב בתוכו שהייתה זו המתו, הוא היה בתוך, איזה סרט ראיתי אחותי, היא מלא פחד מוות, כל הסרט צרחות. איזה מי שהייתה בדיסנילנד, ברכבת הרים, לא של אייל גולן, רכבת הרים ממש, וברכבת הרים נצא לה איזה אחד, נצא לה, זה המכונה. היא אומרת, אני הייתי מתה, אני מתה, אני מתה, אני לא אשמתי, אני רציתי שזה רק יגמר. היא מלא, אני לא עזר, אני לא יכולה לבוא, אני זה, אני כבר לא... ויש לה אצבע, השתבח שמול עד, בן פורט יוסף, זה לא אצבע, זה הציפורן, זה בן פורט עלי עין, זה היא עושה לך בוא עיניים שריטה מכאן, בן פורט יוסף. אומרת לך, תקשיב, אמה, פחד, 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 זהו. זה לא מתקרב לגרם. פחד מאימתו של דמלאך המוות. שמלאך המוות יורד לקחת את האדם, יורד עם סכין שלופה, 60 עיניים עליה, יורד עם עוד שני מלאכים שמלווים אותו, לומר לו שזה היום שלך, אתה לא יכול לברוח ממנו. זה היום שלך, זה היום שנכתב לך. עכשיו אני לוקח אותך לבית המשפט. שאדם חס ושלום גונב ותופסים אותו השוטרים, ברגע שתופסים אותו, לא עלינו, לא עברתי את זה, אבל ברגע שתופסים אדם בשעת פריצה, או בשעה שהוא רצח, או ברגע שהוא פשוט היה אפילו חודשים ברח, ופתאום פלאק שולפים אותו, יש לו רגעי אימה גדולים מאוד. זה נקרא רגעי אימה, או באימה אדירה, כולו מפוחד. לאן מביאים אותו? לבית המשפט. אומרת התורה, למה סיים הגאון מווילנה בהמת המוות שהייתה אמור להיות לפני יום הדין והגיהנום? כי הגיהנום זה האחרון לפני שטובלים בנהר דינור והולכים. אומר כי לא יום הדין ולא הגיהנום לא מפחידים ולא המתיים כמו המת היום של המוות של האדם. פחד אלוקים. מרוב הפחד הוא נפטר. עד כדי כך, מרוב הפחד שהוא רואה את מלאך המוות, הוא נפטר. הוא לא יכול לשרוד יותר. וזה יכול לקרות לכל אחד מאיתנו, סליחה, אני מתקן, בכוונה אני מתקן, זה לא יכול לקרות. זה יקרה לכל אחד מאיתנו. ואיך ניצלים מאימת המוות? שלא מפחדים מן המוות. ומי הוא אשר לא מפחד מן המוות? אשר המוות יטיב איתו.
מי הוא אשר המוות יטיב איתו? מי שכל ימי חייו קיים את תורת השם, ציוויו, ובאהבה וחסד עסק. אתה כל החיים עשת תורה? כל החיים היית למען התורה? כל החיים קיימת את ציווי השם? כל החיים אתה עבדת את השם? כל החיים שלך אתה נלחמת למען השם? כל החיים אתה זיכית את הרבים? עשית תורה, מצוות ומעשים טובים? היית בן אדם ישר והגון, כמו שאומרת הגמרא בשבת למד א', נתת ונשאת באמונה, היית ישר? קבעת עיתים לתורה? גם אישה צריכה לבוא וללמוד. היא לא חייבת, אבל היא, בדור שלנו, אישה חייבת לבוא ללמוד תורה. אישה חייבת לפתוח ספרים, ללמוד תורה. ללמוד להיות קדושה ותאורה. איך להיות אשת חיל אמיתית. עליה שיהיה כתוב, אשת חיל מי ימצא. היום, סליחה שאני אומר את זה, היום כבר הורים בבית, כבר לא משקיעים בילדים ולא מלמדים ילדים. היום כל אחד צריך ללמד את עצמו, זה הדור שאליו הגענו. אתם רוצים להגיע למצב שאתם תראו את מלאך המוות, יהיה לכם טיפה כזה בקטנה, היי, שלום. תבואו נקיים. תבואו תאורים. כי מי שמאמין, לא מפחד. ומי שמאמין ומקיים את התורה באמת על מלא, לא מפחד כלל. ואשרי המאמין. אשרי מי שמאמין ומקיים את תורת השם. לכן על יצחק נאמר, ופחד יצחק. אם אתה מפחד מהשם, ופחד, איך מסיים הפחד? יצחק. ופחד מהיוד. ופחד יצחק. פרק את ופחד יצחק לשלושה חתיכות. תשאיר את הפחד, קח את יצחק, פרק את יוד מצחק. אם תפחד מהשם בחייך, אתה תצחק בסוף ימי חייך ביום מותך. ומי שמפחד מאחד, לא מפחד מאף אחד. גם לא מאימת המוות. והלוואי שאת כל זה הבנו היום. ועם זה נלך מכאן היום, עם השיעור המתוק הזה, עם קובייה קטנטונת באבן שלמה, ספר קדוש של הגאון הקדוש מווילנה, רבי אליהו מווילנה הקדוש זצ"ל. זכותו תהיה מגנה ומצלה עלינו, שנלך מכאן עם חיוך, ונלך מכאן לגן עדן. כי בסופו של דבר, כל מטרת האדם בעולם, להגיע לגן עדן עליון, ולשב בגן העדן. אז אני את השיעור הזה מקדיש לאחותך. ואני לא יודע מי עזר לך לתרום את הערב הזה, ולארגן את הערב הזה. אבל כל מי שעזר וסייע ונתן, עשה את אחד המצוות הגדולות ביותר בתורה. וזה לזכות את הרבים לעילוי נשמת, הנשמות שאין מי שיעשה למענם. כי הם לעצמם לא יכולים לעשות. ובזה שעוסקים בתורה ובמצוות ובגמילות חסדים, בזה בעצם מטיבים הנפטרים. וזה בעצם, אחותי היקרה, מה שהיום כאן עשיתם. התאהבתם איתה בזה שבזכותה ולמען נשמתה, התאהבתם עם קהל קדוש פה בקריית מלאכי, שבשעה כזו מוקדמת, רגע לפני שבת הגדול, רגע לפני חג הפסח, באנו ללמוד איך לצאת מכאן, מכל הבלגן הזה, לגן עדן עליון, שעל כולנו יבוא יום אחד בעזרת השם יתברך, שנצא מכאן לדין שכולו חסד, ולגיהנום קצר של רגע, של חצי דקה, ומשם נטבול בנהר דינור כולנו, ונעבור תאורים לגן העדן. והיום למדנו איך נכנסים לגן עדן, מה השלבים, מה התנאים, וזה היה בשיעור קצר של שעה בלבד, אבל שעה מתוקה מדבש, שבהם אני מודה לכם שהזמנתם אותי. ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה, אמן ואמן. שלושה דברים לפני שנצא ואני אצא לשיעור שלי בחולון. הדבר הראשון, אני רוצה להודות לך ולדומייך שבזכותכם
עם ישראל ערב ערב יושב בבית, צופה בשיעורים, בתקצירים, במוסר, בערכים, במצוות, בלהיות בעלי מידות, לעשות יותר חסדים ולתקן את עצמנו לעתיד לבוא, כדי שנשב כולנו בגן העדן יחדיו, בן יחיד, בן רבים. תודה רבה לך. דבר שני, מי שרוצה להזמין שיעור תורה לקריית מלאכי, או לכל מקום שבו הוא גר, בו הוא מתגורר, לבית כנסת שבו הוא מתפלל, לעיר שלו, לשכונה שלו, לבית שלו, לשיעור סגור, שיעור בחברותה, שיעור פתוח, לשיעור מצולם, שיעור בלייב, שיעור בלי צילום, לכל נושא שאני אבחר כמו היום שבחרתי, או שיעור שאתם תבחרו בנושא, ולעילוי, להקדשה, לרפואה, להצלחה, לכל הקדשה שתרצו. מי שרוצה להזמין שיעור תורה כזה, אפשר להזמין לו מספר, שאתן לכם עכשיו, 052-977-1033, אני אחזור, המספר להזמנת שיעורים, לזכות את ישראל ואת הרבים, המספר הוא 052-977-1033. דבר אחרון חביב להיום, מי שרוצה לדעת מתי שוב אני אהיה בקריית מלאכי או בסביבה של קריית מלאכי, כמו אשקלון ועוד מקומות שהם בנסיעה של רבע שעה ממכם, קריית גת, מקומות שממש קרובים אליכם, ממש 10 דקות, רבע שעה נסיעה, לא יותר, יש לנו מערכת מאוד חכמה שמזהה את השם שלכם, שם של העיר שלכם, ויודעת לשלוח ספציפית לעיר שבה אתם גרים, וברדיוס מאוד קצר של כמה קילומטרים בודדים. אז אם תרצו להצטרף לעדכונים מיוחדים, רק כשנגיע לעיר שלכם, או בכלל להצטרפות לקבוצה שלנו, תקבלו פרטים במספר שאתן לכם, שם יצרפו אתכם, ותמיד שמגיעים לעיר שלכם, או קרובה לעיר שלכם, יום לפני, או באותו יום, תקבלו עדכון ישיר, בלי שיגעונות, בלי בלבולים, עדכון ספציפי שבאים לעיר, או קרוב לעיר, במספר שאתן לכם כרגע. המספר הוא, יש אפשרות להצטרפות לעדכונים, ויש גם אפשרות באותו מספר הצטרפות לקבוצה של עדכונים קבועה, שזה עדכונים בכל הארץ. ערוץ טלגרם יש לנו מדהים שאפשר להצטרף אליו. המספר לעדכונים והצטרפות הוא 050-63-222-63, אני אחזור, 050-63-222-63, כן, המספר לעדכונים 050-63-222-63, 3 פעמים 2. המספר להזמנת שיעורים 052-977-1033. קהל קדוש אהובים שלי, קריית מלאכי, תודה שהייתם בשיעור שלי. רגע לפני שיוצאים, יש פה ספר על האמא והבן, על הסיפור עם האמא בלי העין. אני מבקש ממך, מי שמכיר אותי, את הלב שלי, את הארגון הזה, אני מבקש ממכם בכל לשון של בקשה. יש משפחה שפנתה אלינו היום לעזרה, מרובת ילדים, אין שם אבא, אין להם איך לעשות גם את השבת הקרובה וגם את החג הקרוב. מי שמכיר את הלב ואת הארגון שלי יודע, אני לא צריך להצטדק בפני אף אחד. יש פה ספר ששווה למחירה 59 שקלים שאנחנו מוכרים אותו בארגון. אני כבר 2.5 חודשים לא מוכר את הספר, אלא נותן אותו לאנשים באהבה, למי שיכול לעזור לנזקקים. במקרה הספציפי הזה, מי שיקח את הספר הזה היום וייתן תמורת הספר 50 שקלים, יקבל גם ספר ששווה הרבה יותר, ספר שלא ישאיר עין אחת יבשה, וגם ה-50 שקלים או יותר שהוא יכול לתת על ספר, ילך למשפחה הזאת שעליה אני מדבר. אז מי שיכול לעזור, לא לי, מי שיכול לעזור למשפחה, אז מי שרוצה מספר טלפון שאני אתן לו, ויפנה באופן ישיר, תבוא עליכם הברכה. מי שרוצה דרך הבית, מי שרוצה פה עכשיו אצל הצלם של אילן המתוק, מי שרוצה באהבה, 50 שקלים מינימום, מי שיכול יותר, תבוא לברכה. נעזור למשפחות, נעזור למשפחה הזאת ספציפית. שיהיה להם לחג, לשבת, ושלכולנו, בעזרת השם, יהיה חג פסח כשר ושמח. אני מאחל לכם מהלב שלי, שתמיד נתבשר בשורות טובות, ישועות ונחמות, ושהפסח הזה יהיה תחילתה של גאולה, כמו שכותב הגאון מווילנה, בפסח מתחילה הגאולה, בתשרי זה סוף הגאולה, והלוואי שבניסן ניגלנו, ובניסן הזה ניגאל מהגועל נפש שאליו הגענו. שיהיה פסח כשר ושמח, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל,
ולפיכך ריבה להם תורה המצוות שנאמר אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.